שלום, שמי אילנית, אני גרה במעלה אדומים, בת 44, עובדת בשירותי הבריאות. הגעתי למכון בראומן בשל בעיה בפריצת דיסק L4-L5 עם פגיעה עצבית שהייתה מקרינה לי לרגל ימין. בעקבות הטיפול במכון חל שיפור ניכר בתנועה וכמובן בכאב שכמעט חלף. אני מקווה שנמשיך בדרך הזאת. אני 20 שנה סובלת מהבעיה הזאת. היום אני יכולה להגיד שהמצב שלי הרבה יותר טוב. אני ממליצה למי שיש בעיה כמוני בגב, פריצת דיסק, בעיה עצבית. אני ממליצה מאוד לנסות את השיטה. אין ספק שזה הקל עליי, אפילו מאוד.